בן אדם צריך תפילין, זה לא סתם מצווה רגילה. צריך גוף נקי, בשביל זה תראו שילד, הגמרא אומרת, שילד שיודע לנענע לולב, אביו קונה ללולב. אתה חייב לחנך את הילד, מצוות חינוך על האב. חנך אותו במצוות. יודע להניח תפילין, יודע לנענע לולב, קונה ללולב. יודע להתעטף בציצית, קונה לו ציצית. לא תראו שכתוב תפילין. למה? עד בר מצווה לא תנענע תפילין. למה? תחנך אותו בתפילין. בעיה. ילד קטן לא יודע לשמור גוף נקי. מה זה גוף נקי? כאן, בואו נלמד הלכות. שאנשים לא מבינים שכשהם הולכים לשירותים, חוץ מכבוד המקום, אבל זה הלכה. הלכה היא בכל מקום, בשירותים, כשאתה חי, כשאתה מת, יש הלכות גם איך מתים. על הכל יש הלכות. שירותים, כשאדם יוצא ומתפנה, אז צריך לנקות את עצמו היטב. תדעו לכם, מי שמנגב עם דייר, כל תפילה שהוא מתפלל, כל התפילה שלו תועבה. למה? אומר מרן בשולחן ערוך, צועה במקומה, אפילו במשהו מעכבת את התפילה. זאת אומרת, באותו מקום שהיא נמצאת, אפילו טיפה, זה מעכב את התפילה. צריך לשטוף, ומצועתו לא רוחץ, ירחץ את עצמו. כותב מרן הרב עובדיה, ילד קטן שמברך, אומנים אחריו אמן או לא, תלוי. מגמרא אומרת, אם הגיע לגיל כזה שהוא יודע, הוא מכיר את הקדוש ברוך הוא, הוא יודע למי מברכים, כקטן היודע למי מברכים, עונים אחריו אמן. מה הבעיה לענות אמן? כמו שאסור, מרן כותב שולחן ערוך, כמו שאסור לברך ברכה לבטלה, אסור לענות אמן. מרן כותב שכמו שאסור לברך ברכה לבטלה, אסור לענות אמן סתם. ספק אמן לכולה. כמו שספק ברכות להקל, כותב מרן, ספק אמן לכולה. מה זה אומר? יש לך ספק אמן לענות או לא לענות? אל תענה. ילד קטן בן 6, יודע למי מברכים. שאל אותו, אומר, מה, קדוש ברוך הוא, תדור ילד חכם. עונים אחריו אמן? כן, בהסתייגות. אם האבא יודע, או אתה יודע שהוא יודע לנקות את עצמו היטב בשירותים עונים, אומר רב, אם לא, אל תענה. כאן וחומר אחד הולך חזן, והוא לא יודע לנקות את עצמו, תראו את עצמו, תראו לעצמכם מה הוא עושה פה. איזה נזק לכל הציבור. מה, אני הולך לבדוק לכל אחד מה הוא עושה? תלמד הלכות. אתה הולך להיות חזן? תהיה אחראי. לא אחראי? לך, אל תפלל. אל תהיה חזן.